אז יש דבר תורה שכבר אמרתי בעבר, אבל הוא כל כך חזק שאני רוצה להגיד אותו עוד פעם. מדובר בלשון הרע, פרשת תזריע, מדברת על הצרעת, מדובר בלשון הרע. כל כך חזק, דבר מהחפץ חיים. אז צרעת זו מחלה שאנחנו מקבלים לא ממשהו כמו קורונה או כמו משהו אחר, אנחנו מקבלים אותה, זה מחלה רוחנית. בן אדם מדבר לשון הרע, לא מדבר אליי, מדבר לשון הרע ועל מישהו אחר. ואז הוא מקבל את הדבר הזה, ומי שמזהה את זה, זה הכהן. הכהן בא ומזהה את זה, וגם הכהן זה שאומר לו שהוא נרפא. מחלה מאוד מעניינת, מאוד, מאוד מוזרה, גם קשה. עכשיו, דבר אחד מעניין, אומר החפץ חיים, משהו אפילו מרתק. בן אדם שקיבל צרעת, נגע, נגע זה אומר שהוא קיבל משהו באור, משהו אחד בודד, הוא בא אל הכהן, הכהן מזהה את זה, והוא שולח אותו מחוץ לשלוש מחנות. מה זה שלוש מחנות? החוצה מכל מחנות. יש מחנה שכינה, שם נמצא המשכן, מחנה לוויה, איפה שגרים הלוויים, ומחנה ישראל, איפה שגרים ישראל. זאת אומרת, זה מין מעגלים, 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 ושם זה נמצא. והבן אדם צריך לצאת החוצה לגמרי, מה שנקרא, להתבודד, בידוד. הוא יוצא לבידוד. והבן אדם הזה שיוצא לבידוד, הוא נמצא אי שם בחוץ, והוא פתאום בודד, והוא צריך לחשוב. הוא דיבר לשון הרע לאנשים אחרים, והקדוש ברוך הוא, אנחנו עכשיו יכולים להתקשר לזה, כי זה מה שאולי קצת אנחנו עוברים היום. אולי זה תיקון ללשון הרע שלנו. ובן אדם עובר, והוא צריך לחשוב מה עשיתי. והוא בודד, ונשבר ליבו בקרבו. וכל הדברים האלה. אבל מה שמעניין, אומר החפץ חיים, בן אדם שקיבל את הצרעת בכל הגוף, כל גופו בצרעת, הוא לא נשלח החוצה. אומר החפץ חיים, הוא כבר כל כך שבור. הבן אדם כבר כל כך שבור, לא צריך לשבור אותו עוד. אין מה לשבור אותו עוד, הוא כבר כל כך שבור, שהוא כבר לבד יעשה תשובה ויחשוב על מעשיו. בוא נשמר מלשון הרע, ננצל את הבדידות כדי להיות יותר טובים, שיהיה לכולנו שבת, שלום ומבורך. ביי.